היי, אני עומרי, מייסד עמותת ויגן פרנדלי. כמה פעמים קרה שהכרתם מישהו שרצה לעבור טבעונות, הוא אמר שזה קשה לו מדי, הוא לא יודע מה לאכול, הוא גר באיזה חור, בקיצור, שזה לא מספיק קל לו. וגם בקרב אנשים שהם כבר טבעונים, מכירים את זה שאתם רואים בפייסבוק איזשהו פוסט, דחוף, מחפש מסעדה כשרה, פתוחה עד 12 בלילה בראש פינה. אז אנחנו שמחים לבשר לכם שהתקופה הזאת הסתיימה. לפני כמה ימים יצאנו עם Head Start לאפליקציה שלהנגיש את הטבעונות לכל הטבעונים והמתעניינים בכל רחבי הארץ. באפליקציה תוכלו לראות את כל בתי העסקים לפי מרחק, שעות פתיחה, על המפה, לפי קטגוריות, דירוגים, כשרות או משלוחים. אבל חשוב לנו שתדעו שזה הרבה יותר מאפליקציה. מדובר במשהו שחבר אותנו כקהילה. יראה לכם את כל האירועים שאנחנו עושים, את כל הפרויקטים שאנחנו עושים. והכי חשוב, יראה לאנשים שטבעונות זה קל. ההדסטארט לאפליקציה נמצא עכשיו בגיוס. הכל או כלום. מגייסים? קורה. לא מגייסים? לא קורה. כנסו לדף ההדסטארט שלנו, סידרנו לכם תשורות ממש שוות. מסעדות, פיצריות, מסאז'ים, סדנאות, צימרים, והכל בהנחה. אז יאללה, בואו נגרום לזה לקרות. בעזרתכם, נוכל לגרום לחיים של כולנו להיות הרבה הרבה יותר קלים.